אני קודם רוצה להודות על ערכות העזרה הראשונה שמאוד מאוד אנחנו נזקקים להם. אנחנו כבר נשתמש בהם בעוד כשבועיים, כשכל בית הספר, מעל 1,000 תלמידים, יצא לטיול שנקרא גיבושון, סביב הכנרת, בנושא מצוקת המים של מדינת ישראל. והערכות האלה ילוו אותנו באמונה, נקווה שגם לא נזדקק להם, אבל בוודאי נשמח שהם תהיינה איתנו. לפני כשנה, בשלהי שנת הלימודים, התקיים כאן כמסורת בית ספרנו משחק כדורגל, מורים תלמידים. במהלך המשחק מורנו היקר ג'רי רוזן, מורה ותיק מאוד בבית הספר, יליד אנגליה, קיבל התקף לב, ולצערנו הרב לאחר מאמצי החייאה מרובים נפטר. אנחנו מאמינים שאם היה לנו כאן מכשיר שהיה עוזר ותומך בזמן התקף לב, אין ספק שהיינו מצליחים להציל את חייו. היום אנחנו יודעים שבעקבות האירוע הזה ואירועים אחרים, משרד החינוך דורש שכל בתי הספר מתקנים האלה, העזרים האלה,